מתי להתחיל? נציב יום לעילוי נשמת חנה בת רחמה ובעלה מנוחתם עדן. הכרת ההשגחה בחבלי משיח. גדר הניסים זה שהקדוש ברוך הוא מראה בגלוי את השגחתו באופן שמישהו בעל לב יבין ויכיר שזה לא מקרה טבעי אלא יד השם נגלית כאן. לכן כשיש נס שבא לטובתנו בעולם הזה, גם נס שמתגלה בייסורנו, השם מראה גם השגחתו בגלוי כשהוא מסייע לשונאים והאויבים שלנו. זה גם נס. וזה מפורש בתורה. והיה כאשר שש השם עליכם, כן יסיס השם חס ושלום להעביד אתכם. כאשר שש הוא בעצמו שש, שמח. לעזור לנו, להציל אותנו, לגאול אותנו, זהו שש. אבל בכללה כתוב, כן יסיס, יגרום לאויבים, לשונאים, לסוס ולשמוח בעבדתנו. מה זה ששון ושמחה? זה יציאה למעלה מהגבול. אם זה לטובה, אז זה חסד בלי גבול. וכן השמחה להעביד חס ושלום את ישראל, השם ממלא את רצון שונאינו בלי גבול, ומראה ניסים לשונאים חס ושלום. דבר זה רואים בחוש בדורנו, אומר המכתב מאליהו בזמנו, הרי בנוהג שבעולם המצוינים ביותר בכישרונותיהם, כוחותיהם, המלומדים ביותר בתכסיסי הנהגת מדינות, הם נעשים למנהיגי מדינות. זה היה פעם, היום זה לוקחים את כל הליצנים בכל מקום. אבל פעם זה ככה היה נכון. כל אחד בפרט הצטיין במשהו. לוקחים שר ביטחון, שאפשר לסמוך עליו שהוא יודע איך לנהל מלחמות והכל. אבל האם אפשר בדרך הטבע שחבורה של ריקים שאין להם שום הכנה מזדמנים מאחורי רחיים במרתף, במטבח, שותה שחר, אנשים בלי שם, פתאום אנשים כאלה ישלטו על מדינות? מדינות ואומות שלמות, יכול להיות שחבורת שיכורים. ואת הדבר הזה אומר המכתב מאליהו, ראינו בצורר הרשע וסייעתו יימח שמם היטלר וחבריו, שעשרות שנים היו אנשים, אנשי שוק פשוטים, מתעסקים בדברים קטנים ופחותים, ונעשו מנהיגים בהצטיינות להרע, לכבוש מדינות, לשלוט, להשמיד 80 מיליון. הלא זה ממש השגחה גלויה ונס לייסר אותנו ולפקוח את עינינו. והנה נראה הרבה בני אדם שלא יכירו את ההשגחה גלויה שמראים לנו מן השמיים בחבלי משיח. ואדרבה בועטים בייסורים, מלאים קושיות כרימון, להקשות על השם יתברך בהנהגתו, ומתוך זה מתפקרים עוד יותר לומר מקרה הוא לית דין ולית דיין. כי אנשים קשה להם להאמין
שזה בהשגחה אלוקית לייסרנו, כמו שכתוב, כאשר כן יסיס השם להעביד חס ושלום. בעניין הזה הוא גם סכנה למצוינים ביותר שמאמינים בשם ובהשגחתו, כי מתוך האיסורים חס ושלום אפשר ליפול להרהר אחרי מידות השם יתברך. עד שאמרו בגמרא, אמר עולה יתה ולא אחמנה, יבוא המשיח ואני לא רוצה לראות את הזמן הזה. והמהר"ל מפראג אומר, מה החשש? מה הוא פחד מטילים? מה הוא פחד מאטום? הוא אומר, שמא בחבלי משיח יהרהר אחר מידותיו של הקדוש ברוך הוא. אמנם צריך אדם כשרואה חבלי משיח להתחזק הרבה, ללמוד מן האיסורים הללו, ואז להבין כי יד השם תקיפה. הוא המתין 50 שנה מיום הכיפורים עד לאסון ביזוי הדת. ואדם צריך לעזוב מחשבותיו, דרכיו, השקפותיו בענייני עולם הזה, ולהשיב אל לבבו לגמרי לעבודת השם. ובזה מקרבים את קץ הגאולה. זה מה שרוצה הקדוש ברוך הוא, שנלמד מחבלי משיח, שזה כמו חבלי ילידה, צירים באים ומתגברים. יש שמדברים על הכרת הניסים, מכירים בהשגחת השם, אבל זה בפיו ובשפתיו כיבדוני וליבו רחק ממני. אם אדם מכיר באמת בהשגחת השם וליבו אמיתי, הוא מבחין את הניסים, אז ודאי שמעשיו היו משתנים מקצה לקצה. הרי כתוב שהקדוש ברוך הוא אומר, אך אמרתי תראי אותי תקחי מוסר. כשאני מכה את הגויים, אני רוצה שאתם תלמדו שזה יכול להגיע אליכם. לפני שהגיע אסון ביזוי הדת, ומה שקרה טבח בדרום, נפתחה מלחמת אוקראינה רוסיה, רוסיה אוקראינה, ואנחנו עומדים מן הצד מתבוננים ולא מבינים שהשם נותן לנו מסר, עוד מעט זה יהיה עליכם, אתם תהיו באותו מצב. לא רואים. לכן אם אדם רואה משהו צריך להשתנות. פתאום קם פוטין והחליט לפתוח במלחמה על אוקראינה, מדינה שלמה מותקפת בלי הפסקה למעלה משנה, לא נגמר. האמריקאים אומרים שהרוסים כבר איבדו 80% מהצבא שלהם, והם ממשיכים. אז רואים שיש מישהו פה שמנהל את המלחמות. אני מלחמות עשיתי, אומר השם. אני מלחמות עשיתי. מלחמות לא פורצות בלי רשות. אז לכן אדם שמכיר בהשגחת השם ומבחין בניסים האלה, זה לא ייתכן חבורת שיכורים. תראו איך נראים החמאסניקים האלה, תראו איך הם נראים בלי בגדים, תראו איך הם נראים עם בגדים, תראו מה הם עושים. על קטנועים הם הגיעו, פיסחים הלכו שמה, לשדוד ולבוז, לא יאומן כי יסופר, מה זה? רואים דברים שקשה להבין בשכל, אף אחד לא העלה בדעתו שיהיה טבח כזה. אבל אנשים חושבים שהם מבינים שיש השגחה וזה לא נעשה באקראי, אלא זה נעשה מתוכנן, אבל לא משתנים. דיברנו על זה בהרצאות האחרונות. אבל מה נפלא, הזכרנו את זה גם, מה שאמרה רחב למרגלים של יהושע, ידעתי כי נתן אדוני לכם את הארץ, וכי נפלה אימתכם עלינו. עלינו זה על כל האומות, על 7 עממים בארץ ישראל. וכי נמוגו כל יושבי הארץ מפניכם, כולם רועדים, פוחדים, כי שמענו את אשר הוביש השם את מי ים סוף מפניכם.
וגם שמענו, אשר עשיתם לשני מלכי האמורים. ונשמע, וימס לבבנו, ולא קמה עוד רוח באיש מפניכם. נו, אז אם זה ככה, איך יכול להיות שהם נלחמו אחר כך נגד ישראל? כולם רועדים ופוחדים, אז איך אתם נלחמים נגד ישראל? כל המלכים, חוץ מהגרגשי, שפנה לאפריקה וניצל. כל העמים נלחמו פה בישראל, ורק רחב, אישה אחת, והיא עשתה מעשה, והבינה והפנימה, והכירה בניסי השם, והתפעלה מזה להשתנות, עד שזכתה להתחתן עם יהושע בן נון, המנהיג של עם ישראל, ויצאו מחלציה 8 נביאים. למה הכרה לא שינתה אותם? אם היו לומדים מה שלמדה רחב, מפנימים את מה שהם ראו ומה ששמעו, שאי אפשר להילחם נגד השם. אי אפשר. אז היו עושים שלום עם ישראל, ולא נלחמים. איך עולה בדעתם להילחם נגד מי שהם פוחדים פחד מאבד, והמעצמה הגדולה בעולם מצרים חוסלה עד האחרון שבהם? איך אפשר? כולם ידעו מי זה מצרים. אלא זה לאות שיש לאנשים הכרה בהשגחה, אבל זה חיצוני אצלהם. זה כמו ידיעה שהוא שמע ידיעה, אבל זה לא משפיע עליו להשתנות. לא משפיע עליו להשתנות. זה לא נוגע לעומק הלב, ולכן זה לא פועל. רחב הפנימה. כל יום אנחנו אומרים את זה. כל מה שאמרתי עכשיו אנחנו אומרים כל יום. מה אנחנו אומרים? וידעת היום והשבות אל לבביך, כי אדוני הוא האלוהים. וידעת זה בשכל רק, זה לא מספיק. צריך להשיב את זה ללב, שהדברים יתיישבו בלב. כשהכרה היא מתוך הלב, אתה פוחד לעשות שטויות, טעויות, אתה לא יכול להסתמך על שגגות, שגגה. אין שגגה. כי אתה ער לכל דבר. אתה יודע, זה כמו שאתה הולך בבית, שאומרים לך שכל הקירות מחושמלים. אז אתה לא תלך ותשעין פתאום פה ותיגע פה, אתה תלך חביבי בזהירות יתרה, כי זה יעלה לך בחייך. זה נקרא שהאדם מהידיעה הפנים את זה אל הרגש. ככה צריך להיות, זה נקרא ירא אלוהים. אבל אם בן אדם משכיל אפילו להבין את המאורעות, מה שאחרים גם לא מבינים, והוא אומר את מה שאמר פה המכתב מאליהו, והוא מבין שמה שהיה ב7 באוקטובר זה יד השם, כמו שכתוב בתוכחה, כן יסיס השם עליכם להעביד אתכם, כדי שתתעוררו. אבל אם זה לא משנה אותך, ואתה ממשיך באורח החיים, המצב חמור, אז צריך כנראה חס ושלום עוד. לכן אמרתי, מה שעכשיו קרה זה 0 אפסים, לעומת חיזבאללה 0 אפסים, לעומת גוג ומגוג 0 אפסים. ויש בזה עוד חידוש גדול. אם ירגיש אדם בלבבו ויכיר הכרה גמורה ביד השם מתוך האיסורים, ויבחין את הניסים שהם לא כדרך הטבע, שבזה מנהיג הקדוש ברוך הוא את האיסורים ומייסר את האדם, והוא ישנה את מעשיו מרע לטוב, גם הניסים יתהפכו לגמרי, להפך. ובמקום שיהיו ניסים לרעה, יהיו ניסים לטובה. רוצים למגר את החמאס, רוצים למגר את החיזבאללה, רוצים לשבת פה בשקט, רוצים ימות משיח. משתנים מקצה לקצה, מקבלים עול מלכות שמיים,
אומרים שמע ישראל בכל מקום, כולל מסגדים, ואז אין שום בעיה. אם קוראים בשם השם בכל מקום, הכל יכול להתהפך לטובה. יכולים להביא משיח. הזכרנו בבוקר את איציק שהוא אמר לא לבזות את הקודשים אצל אנשי הדת האחרים, דתות אחרות, כמו להגיד במסגד שמע ישראל, אוי אוי אוי, אוי אוי אוי. האם במקרים אחרים הוא גם אמר לא? שהשמאלנים נכנסו עם בגדי ים לבית כנסת בראש השנה ביום הכיפור, הוא גם אמר שזה לא לבזות את קודשי ישראל. איי איי איי. מפורש בכמה מקומות, אם נשוב מתוך חבלי משיח, תכף יתגלה משיח צדקנו לעינינו. היום אנחנו יכולים להביא אותו, היום. עוד בזאת חנוכה, עכשיו עוד לפני שנגמר. אם העם מתהפך, אנחנו יכולים, היום אם בקולו תשמעו. אדם שמכיר את ההשגחה שבייסורים, עולה למעלה למדרגה גבוהה מאוד. הראיה, רחב, מתוך שהכירו במה שהקדוש ברוך הוא עשה למצרים, זכתה להינשא ליהושע. יש מדרגה יותר גבוהה מזאת, להידבק באדם הכי קדוש בעם ישראל. אם אנחנו רוצים לדעת מה המדרגה שלנו עכשיו, בהכרה שלנו, בהשגחה בייסורים, אם אנחנו מבינים שמה שהסברנו כרגע, כל האיסורים שבאים עלינו עכשיו, כל המלחמה הזאת שנכפתה עלינו, אם אנחנו מבינים שזה השגחה מאת השם מתוך איסורים, אנחנו צריכים לבדוק אם השתנינו במעשינו. אם נשארנו אותו דבר, על זה דיברנו, שלא הגענו למדרגה של רחב. ואנחנו כמו אומות העולם שנלחמו בסוף בישראל. אם אדם לא מבין את ההשגחה בייסורים, ולא מתעלה ולא משתנה במעשיו, כל הכרותיו הן חיצוניות, ולצערנו הרב לא הייתה נפקותה מכל הייסורים, וזה לא מספיק בשביל להבין, וצריך להגיע למצב יותר גרוע בשביל שיצעקו בסוף ויגידו אין עוד מלבדו. כל זמן שלא נכיר שאין עוד מלבדו והוא מנהיג את כל הברואים ואת כל המעשים, הוא עשה עושה ויעשה לכל המעשים, כל זמן שלא נבין שהכל תלוי בו ולא נרצה אותו, לא יעזור. כמו שהבאנו דוגמה באחת ההרצאות האחרונות, שמלך גזר על אחד הנתינים שלו למות, והעביר לשר את הפקודה, והשר העביר לשר הביטחון, ושר הביטחון העביר לשר הגרדום, וככה העמידו אותו, וברגע האחרון הוא מבקש רחמים מהתליין, ואומר לו, תשמע, תעשה טובה, יש לי ילדים, ואני זה, גם יש לי זה, כמה זה וזה וזה. זה טיפש. הוא יכול לעשות משהו? הוא בסך הכל שליח לבצע את מה שגזר המלך. אם אתה רוצה חנינה, אתה צריך לבקש מהמלך, מי שגזר עליך הוא. אם המלך, מלך מלכי המלכים, גזר עלינו את הייסורים האלה שאנחנו עוברים כרגע, לא יעזור שאתה תפייס אותם, ואת קטר, ואת ארצות הברית, ואת החמאס, לא יעזור. אין לך עם מי לדבר, רק עם מי ששלח אותם. לא תרצה אותו, לא תבין מה הוא רוצה ממך. הגזרות בדרך. שבת שלום.